עכשיו לסיפור הזה, אחרי 3 שנים, מלחמה קשה וארוכה בעזה, לוחמי צוות לירון בסיירת גולני שרק נפרדו מהמדים, עולים על אזרחי ויוצאים לחופשה קצת אחרת בכפר דייגים ציורי ביוון, לא רק כדי לנוח, אלא גם כדי לרפא את הנפש ואת הצלקות הפנימיות, וגם כדי להסתכל קדימה לחיים שאחרי. אורי איזק, יחד עם הצלם נועם כהן, פגשו אותם שם, ושמעו ממך ברגע אחד, חופשת השחרור שלהם פגשה את המציאות של 7 באוקטובר, ואת האובדן הכואב של המפקד הנערץ. החבורה המחויכת הזאת לא ממש בלטה בין הישראלים שחיפשו קצת שפיות ובחרו לברוח לחופשה בחוף הים של יוון. הטבע מוציא מאנשים דברים ששום דבר אחר לא יוציא מאנשים. אז אני חושב שזה חייב להיות במקום כזה וחייב להיות את הניתוק המוחלט הזה. אני עוד מעכל את הדבר הזה שאנחנו יושבים פה בשמש ביוון, זה כזה עוד רגע... אז אנחנו בעצם מתחילים היום. מה-7 לאוקטובר, כאילו לא היה לך רגע אחד של באמת שקט נפשי. הם מכירים וצמודים כבר 3 שנים ועוד 6 חודשים, מאז הגיוס לסיירת. תוריד את התחת, תחזור אחורה! טוב מאוד, אפל, טוב מאוד! למה גולני? למה גולני? הגאווה. יש לי אח גדול שהיה בסיירת. תמיד זה היה כזה איזה יד שאני רוצה להגיע אליו. באמת, גולני לא הייתה בחירה בכלל ראשונה שלי. אני רציתי גם להצטרף למשפחה ולהיות גולנצ'יק. אני בא מבית, אבא היה קרבי, צנחן. ממש קונפליקט במשפחה. קונפליקט, כן, אבל בסדר. הוא מקבל אותי. אתה קורא ללוחם, אבא? בסדר, צנחנים של פעם. מתן שמתחתן בשבוע הבא וגם בוקסר, רועי ושאר החברים היו בצבא צוות לירון. על שם מפקד הצוות סרן לירון סניר, זיכרונו לברכה, בן 25 מעופרה, שחסר כאן. לירון היה אדם מאוד מאוד מיוחד, הוא היה באמת אדם טוב וצנוע. אני ולירון היינו מאוד קרובים, כן. מאוד תמך בי, והוא אדם שאוהב להקשיב ואוהב לעזור. אני זוכר שביום שהוא נהרג, אז אמרתי לעצמי, טוב, נכתוב הספד. וישבתי, כתבתי. ואז ב-30, שכבר כולם היו, ואז שאלו אם עוד מישהו רוצה לדבר, אז פשוט לא עליתי. ואני חושב שזה היה חשוב להורים שלו. לא עלית כמעט. אין לי מושג. אז רגע. אוקיי? להסתכל בעיניים. הכי רחוק משכונת זיתון, מרעשי הירי והבתים ההרוסים שהיו הנוף שלהם במשך תקופה לא קצרה, הם מבלים שבוע קרוב לים ופוגשים את נדב. נעשה עוד 2 נשימות, שזה למוח הקדמי. מטפל בטראומה במסגרת פיילוט של עמותת שחר, המוציאה לוחמים משוחררים טריים לסדנאות עיבוד ללא מימון המדינה. נתחלק לזוגות. בואו ניקח אפילו כזה בן זוג, פרטנר שאנחנו דווקא פחות בקשר קרוב איתו. אחי, יש לך מדרגה עכשיו. יש משהו בתהליך הזה שהם עושים עכשיו של ממש להשיל את הלוחם, כאילו הם באזרחות, אבל הווסט עוד עליהם. מדינת ישראל חייבת לאנשים האלה פחות או יותר את הכל, ואנחנו רוצים לתת להם בחזרה.
במהלך השירות הצבאי הם עברו לא מעט, הספיקו לעשות שטחים, קו באזור ג'נין וחיכו ל8 באוקטובר, יום היציאה לחופשת שחרור ולטיול הגדול במזרח או בדרום אמריקה. תמיד אומרים שלוחם מחכה לשתי דברים, לשחרור ולמלחמה, אז אצלנו זה קרה ביחד. הצוות הוותיק ביותר בסיירת גולני לא היה אמור להיכנס לרצועה. רק 3 שבועות אחרי תחילת התמרון הקרקעי והתעקשות של לירון מול מפקדי החטיבה, הוחלט שהצוות ייכנס, אבל עם כוכבית. משיקולי מקום בכלים המשוריינים, או משיקולים עקרוניים יותר, הוחלט שרק חצי מהלוחמים השתתפו בלחימה, החצי האחר יישאר בחוץ. אפשר להגיד שהיה ידוע מי ייכנס ומי לא. איך? דינמיקות בצוות. זה כמו אגרוף לבטן, תחושה פשוט רעה. שהצוות שלך הולך לעשות משהו כזה משמעותי, ואתה לא לוקח חלק ממנו. מהצד של המפקץ לירון, הבחירה של מי נכנס ומי לא נכנס, היא מצב שאף אחד לא רוצה לעמוד בו. לא מעניין שום דבר, ממשיך לתת. בסוף הבן אדם 3 שנים מחכה לרגע הזה, ואתה צריך להגיד לו, אתה נכנס, אתה לא נכנס, וגם מי שנכנס, אתה קובע אם הוא יכול למות או לא. והיו גם את מי שהמלחמה והעיתוי שלה ממש לפני השחרור הובילה לתחושות אחרות, שצריך הרבה אומץ כדי לחשוף. לאט לאט הרגשתי יותר פחד ויותר חרדה מהמוות. סיפרתי ללירון כאילו שאני מעדיף לא להיכנס, שאני מפחד כאילו יותר מדי בשבילי וגם בשביל הצוות. אבל זה בעיקר אכזבה שלי מעצמי ושלי מול האחרים. בואו נמצא איזה פינה פה בצל, בעצים ונשב. ושם, בחורשת העצים על הים, רועי, שבסופו של דבר לא נכנס עם החברים לעזה, פותח את זה מול הצוות. אני מצטער על כל הסבל, נפשי שהיה לי בתחילת המלחמה. זה גם לא יצא בצורה כאילו יותר גדולה, אבל זה נראה לעין, על הצוות, זה היה קשה. אתה כועס על עצמך, אני מקווה שאתה יודע אני חושב שאני יכול גם לדבר בשם הצוות ב100%. אין פה אף אחד שנראה חושב משהו רע על מה שקרה. ואנחנו אפילו לא סולחים לך, כי אין על מה לסלוח על הנקודה. נכנסנו בערב של יום ראשון, הגענו למגנן, ישנו שם, בבוקר הייתה פשיטה שאנחנו הובלנו. הייתה התקפה, הייתה אחלה של פשיטה, ואני זוכר גם אתה ממש רואה פעם ראשונה גופות, זה פעם ראשונה שראינו גופות. כאן הם יכולים לדבר בפעם הראשונה על מראות המלחמה ועל המפקד שאיבדו. לירון ידע שזה הולך לקרות, כי קרו מלא דברים שלא מתאימים ללירון. הגיע פתאום מישהו שצילם אותנו, וקרמלה מנשה פתאום נחתה אצלנו, ופתאום לירון מדבר בצורה כזאת שהיא לא לירון. הוא כזה מאוד אנרגטי ומאוד זה, ובדרך כלל שקט כזה. אנחנו עם ישראל, אנחנו חזקים, אנחנו מחכים כבר להיכנס לעזה, להחזיר את החטופים. להילחם, בעזרת השם לנצח, ומי שם צריך אותנו גם לעבור צפונה, נעשה מה שצריך. עם ישראל חזק, על הסרט! אתה זוכר את הרגעים לפני שלירון נפגע? 5 דקות לפני, יש קצת תחושה של מה אנחנו עושים פה. יש קצת סטלבט. אמרנו, עד שלא נראה דם, לא נאמין שזה מלחמה. יש תחושות מוזרות, כאילו. אמרו לנו נכנס למלחמה, ובינתיים אני יושב בנמר, משחק קלף עם חבר, כאילו. אף אחד בלי התמים, אף אחד לא בראש שיהיה אירוע עכשיו. לירון יוצא מהכיפת מפקדים, ואז בבת אחת 3 כדורים. בראש שלך זה כאילו אומר, וואלה, זה קורה רק בתרגילים. כאילו מפקץ לא נופל, זה לא קורה באמת. כן, נאחז בעצם בלחמה הזאת. זה היה כאפה, זה היה... כאילו, זה היה 2 מילים, לירון נהרג. שזהו, כאילו, מפה הופך להיות משהו שונה, כאילו.
לא יודע, ולמשהו השונה זה לא היה זמן לתת מקום. כאילו זה... אתה מזיל דמעה ונכנס לנמר וממשיך במשימות. שמתי את המדבקה של לירון על הטלפון, על המגן. ותמונה שלו מחייך, תמונה שלו כאילו בעשים, המשפט שלו. וכאילו אני בכוונה דוחף את זה לשולחן. שכאילו כל פעם שתהיה לי את האפשרות לבוא ולראות מישהו חדש, אז להגיד לו, כן, זה היה בן אדם. וזה כאילו מה שיוצא לי חוויה חיובית כל הזמן שנזכר בלירון. הקטע הזה שיש מוות ואובדן, ואתה לא יכול לשנות, אתה לא יכול להחזיר את הגלגל אחורה. מאוד מציף. גם בצוות שלי, המפקץ נהרג, הוא היה מאוד מאוד משמעותי לצוות. הרגשתי שגם אני יכול לתת להם מתנה לצוות הזה. זה שאני מאוד מבין, לא רק טיפולית, אני מבין על הבשר שלי את הניואנסים המאוד דקים האלה. וכדי להוריד אבן מהלב, היה לצוות עוד חוב אחד, ההספד ללירון שלא הוקרא ב-30. ללירון אחי היקר, כבר כמה ימים שאני יושב עם עצמי ומנסה להקל שהלכת. היית בשבילי אישיות מדהימה ומודל לחיקוי. אתה יודע שתמיד ידעתי וראיתי מי אתה וכמה היה אכפת לך מכל אדם ואדם. וכמה כל הצוות היה חשוב לך. שמור עלינו מלמעלה אחרי קרב ההוא. יהי זכרך ברוך. אני מאחל לנו שנצא איכשהו חברים אפילו יותר טובים ממה שאנחנו עכשיו. אני מאחל לנו שנצא מהשבוע לא כמו שהגענו. את החוויות מעזה הם אורזים כאן, אבל ייקחו אותן איתם לכל מקום, לטיול הגדול ולחיים הארוכים שעוד לפניהם. המסע הזה באמת דבר מדהים, שאני מקווה שכל צוות שחווה איזושהי לחימה יוכל לקבל את הדבר המדהים הזה. אני לוקח כאילו את האחדות והחברות של הצוות. כל פעם שאני מדבר מול החברים, זה עוזר, זה מרפא. בינתיים צוות לירון מנסה לסגור מעגל, להיכנס למים קרים ולשחרר משהו מהעול שרובץ על הכתפיים הצעירות הללו, ולנסות להפוך מחיילים לאזרחים.